אנחנו חוזרים לאירועים בטובא זנגריה, מה שהתחיל לפנות בוקר בשריפה גדולה של המסגד, איים להפוך להתלקחות אזורית. רן בר מעוז כתבנו מוסיף פרטים. שומר דליק ועל השטיח עם פחמים שמו, הדליקו ויצאו. שעתיים לפני צלת אל פאזר, תפילת הבוקר של המוסלמים בכפר טובא זנגריה, הגיעו אלמונים למסגד המקומי, ריססו אותו בכתובות נאצה והעלו אותו באש. לראשונה בתולדות הכפר הבדואי נסדק מרקם היחסים העדין בין יהודים לערבים, השד הלאומני יצא החוצה. אללהו אכבר ולילה אלחמד. אללהו חביבי רסול אללה. כתוב על הרגלת, נקמה, בעברית. שמעתי יש רב בעל שפעת, חדש, הוא עשה זה. הכל לכל הוא עשה זה, הוא אשם בזה. תוך זמן קצר הרוחות אכן התלהטו. צעירים תושבי הכפר הדליקו צמיגים והפגינו בכל מקום שרק יכלו. בין השאר ניסו הצעירים לפגוע גם בכלי התקשורת. שרפו לנו את המסגדים, שרפו אותם! תושבי הכפר אף ניסו להגיע לצומת ראש פינה ולעצור את כביש 90. מיד כשכוחות הביטחון זיהו את ההסלמה, הם עצרו אותם ברימוני הלם וגז מדמיע. בתהלוכה הזאת השתתפו רעולי פנים, יידו אבנים לעבר כוחות המשטרה, ובמקרה כזה המשטרה מחויבת להדוף את המפגינים. זה מה שעשינו, גם כדי למנוע גלישה שלהם לכיוון ראש פינה, ואז זה יכול היה להיות הרבה יותר חמור. עבריינים, זה לא נקרא שוטרים. זה העבריינים של יחידת משטרת ראש פינה. בית המשפט המחוזי בנצרת נעתר לבקשת ימ"ר צפון להוציא צו איסור פרסום על פרטי הפרשה מטעמים ביטחוניים. עד שהתבררו פרטים נוספים בכפר טובא זנגריה, למרבה ההפתעה, לא כולם בטוחים בזהות המציתים. איזה אנשים? זה מה שהם רוצים? מי שעשה את המעשה הזה הוא לא בן אדם. יהיה מי שיהיה, ערבי, יהודי, מי שיהיה. מי שעשה את המעשה הזה, זה מעשה אכזרי. במהלך היום הורה ראש אגף המבצעים במשטרה הניצב ניסימור להגביר את ההבטחה במסגדים בכל רחבי הארץ. נכון לעכשיו הרבה סימני שאלה מרחפים סביב ההצתה במסגד. מכבדי העדה מכל מקום מבטיחים לגלות אחריות. יש משהו מוזר פה. יש משהו מוזר פה. يعني اف احد لو يدي ما كرا بو بديوك انا نايم بيحد سخين نمشيخ لحيوت بيحد و צריך לקחת את העניין הזה בפרופורציה שלו. בנושא הזה אנחנו מבקשים לשוחח עם תת אלוף במילואים צביקה פוגל, יושב ראש המועצה הממונה בכפר. ערב טוב צביקה. ערב טוב נטלי. אתה היית היום בכפר שעות רבות, אתה גם מגיע ממש משם, עדכן אותנו בלך הרוחות. תראי, הכפר הופתע. זה מסוג האירועים שאף אחד לא צפה אותו. זאת אומרת, אם כבר התרגלנו לצערנו בשנים האחרונות לראות מלחמת חמולות, לפעמים אירועים של גנבות ומעורבות במעשים פליליים, ועוד עם זה יכולנו לחיות איכשהו, כשהרוב בעצם לא היה עסוק בדברים האלה, האירוע של הלילה הוא אירוע שפוגע בכולם. לפגוע בבית תפילה, יהודי, נוצרי או מוסלמי, זה משהו שכואב, לאוכלוסייה שגרה באותו כן. אזור. זה בית שאנחנו כולנו מבלים בו, יהודים בבתי כנסת, מוסלמים במסגד. ההבדל הוא כמובן הרקע שאינו פלילי במקרה הזה, וחומרת המעשים כמו שאתה אומר. הספקולציות לגבי מי שעומד מאחורי המעשים כמובן בעיצומן, כמו שראינו גם בכתבה. כן, אני לא הייתי ממהר להאשים אף אחד, לא תג מחיר ולא כל גורם אחר. הקרקע בטובא זנגריה בתקופה האחרונה היא קרקע שהתנועה האסלאמית ניסתה לשים ברגל בתקופה די ארוכה. Mm-hmm. האירוע הזה נפל להם כפרי בשל, הדלת פתוחה לחלוטין לבוא מחר בבוקר ולהגיד אנחנו יכולים לייצג אתכם הרבה יותר טוב. מפה כל אחד רשאי לחשוב מה שהוא רוצה. כן, יש כמובן... כל מי שעשה את האירוע הזה,
עשה מעשה נבלה, עשה מעשה נבזה. אני לא הייתי ממהר לאנשים יהודים. אז יש כמובן גם קולות בתוך הכפר שטוענים שמדובר בניצול של המינוי שלך, ראש מועצה יהודי, ולכן מעזים לעשות את המעשים הנבזים הללו. לצערי הרב, מי שאומר את זה עושה מעשה נבלה לא פחות מהשריפה שהייתה היום. כי בסך הכל, גם אני וגם חברי המועצה שהגענו לטובא זנגריה, באנו לעשות דבר אחד, לפתוח עתיד טוב יותר לתושבי המקום, ולתת מושגים של ניהול שלא היו קיימים לפני זה. לבוא ולהגיד, בגלל שיש ראש מועצה יהודי, יש פה פתח ליהודים לבוא ולשרוף מסגד, זאת האשמה שהלכה צעד אחד רחוק מדי. אני הייתי ממליץ לכולם רגע להירגע, לקחת אוויר, מי שצריך להסתכל במראה, שיסתכל במראה, לתת למשטרה למצוא את האשמים. כן, אבל אתה יודע, הניסיון לחשוב למה דווקא בטובא מחזיר אותנו בדיוק לנקודות האלה. אחד, גילויי האלימות שהיו כבר בכפר גם כלפיך, והשני, באמת הסכסוך הפנימי הזה, שאין היום כל אחד שיוביל את האנשים, והחשש הוא שזה עומד לפתחם של הקיצוניים, שהם אלו שיכתיבו את התגובה, כנראה גם קיצוניים עשו אותה, וגם יכתיבו את התגובה של הכפר. נטלי, נגעת בנושא אולי הכי חשוב. א', לפני שנתיים בדיוק, ערב יום כיפור, ניסו לפגוע בי. ירו לעברי, ספו לי את האוטו. אני אומר לך שהאירוע של הלילה הוא אירוע הרבה יותר חמור, כי ההשלכות האזוריות שלו הרבה יותר חמורות. דבר שני, ולא פחות חשוב, צריך גם את זה לומר, טובא זנגריה הוא יישוב ערבי בודד בתוך אוכלוסייה של 50 יישובים יהודים. הלחץ עליו הוא אדיר. אירוע כזה עלול להוביל משוגע בודד. שלוקח את האירוע הזה, מעמיס אותו על איזה רגשות שהיו לו לפני זה, ויוצא לשרוף בית כנסת יהודי, או לירות באחד היישובים, והנה אנחנו מגיעים למקום שלא רצינו. יכול מאוד להיות שכן, מישהו באמת רוצה לגרור אותנו לשם, ואני הייתי מציע למנהיגות המקומית בטובא זנגריה, לפעול ולהרגיע את התושבים, כן. ולא לנסות להטיל את האשמה על מועצה הממונה. אז אתה חד משמעית אומר שאנחנו לא יכולים להיות רגועים מההתפתחות של האירועים האלה. לצערי הרב, ממש לא. אנחנו נמצאים בימים שבין כסה לעשור, ממש ערב יום כיפור. אני מקווה מאוד שיהודים לא עשו את זה, לא רק בגלל הימים, אלא בגלל המשמעות שיש לזה לאזור. אני מקווה שהתושבים בטובא זנגריה ידעו להאמין למשטרה, שהיא תמצא את האשמים. מה נכון לעשות עכשיו לסיום? עכשיו. מה נכון לעשות עכשיו? שני דברים, למצוא את האשמים ולהודיע לאנשים בטובא זנגריה, האשמים נמצאו. זאת תהיה תחושה מבחינתם שוואלה לא רק מחפשים אותם, גם יודעים להגן כן, עליהם. כן, הבטיח היום נשיא המדינה יעשה כך. הדבר השני החשוב זה, אני אעשה את כל המאמץ לשקם מיד את המסגד. כמו שאמר לי האימאם במסגד, את ריחות השריפה לא נצליח להזיז, אבל לפחות בואו נחזיר חזרה את הבית לשכונה. תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, יושב ראש הוועדה הממונה, תודה שבאת לנו לאולפן ביום העמוס הזה. בשורות טובות ושנה טובה.